שמרתי לו משהו. ואיך את יודעת שזה לא נכון? אולי זה כן נכון. את הלכת עד הסוף? למה את אומרת זה לא נכון? כאילו, מה יהיה איתך? עכשיו אמרת זה לא נכון. אני אמרתי לו, תקשיב, אם אתה תלך עם זה עד הסוף, יקרה משהו. את הלכת עד הסוף, הלכת. עם אותנטיות? עם השאלות. עם הרצון. מה אני רוצה, מה אני רוצה, מה אני רוצה. הלכתי עם השאלה הזאת עד הסוף. עד הסוף, רגע, אפשר ללכת עוד קדימה עם השאלה הזאת? או שאי אפשר? תקשיבי, ישבת בבית, ישבת, שאלת את זה, מה אני רוצה, מה אני רוצה, נכון? עכשיו, שאלת השאלה הזאת עד הסוף, כן או לא? כן. רגע, סטופ. עד הסוף, מה זה נקרא עד הסוף? כששאלתי... רגע, חכי, מה זה נקרא עד הסוף? עד הסוף פירושה שאי אפשר להבין יותר. מה שהבנתי, אין אפשרות יותר להבין. את חושבת שהבנת מה את רוצה ואין אפשרות יותר להבין מה את רוצה? הבנתי מה שהבנתי, אין אפשרות משם להבין יותר באותה מדרגה, אני עכשיו במקום אחר. אוקיי, אז אני אגיד לו את זה עוד פעם. אם אתה תלך עם השאלה מה אתה רוצה עד הסוף, ותתקדל למדרגה הבאה, ושם תשאל מה אתה רוצה עד הסוף, ואז ניתן למדרגה הבאה, ותסיים את כל המדרגות עד הסוף, אז אתה תראה שאתה רוצה את מה שקורה פה. זה כן הגיוני לך. אולי, אם הוא שאלה, לא, לא, זה אולי. עכשיו שאמרת את זה בניסוח הזה, אולי. אז פעם באתי זהירה, כי קודם אמרתי את אותו דבר. מה ההבדל ללכת עד הסוף או ללכת עם מדרגות עד הסוף? זה אותו דבר. אין מה, אני צריך להתאים את עצמי למונחים שלך בראש, תגדילי ראש. ואני אמרת לך עד הסוף. עד הסוף זה כולל בדיוק גם את המדרגות. אבל גם אני לא רוצה. וגם את הסולמות, וגם את החלליות. עד הסוף, זה עד הסוף. סוף פירושו שאי אפשר להתקדם יותר. זה כמובן הסוף. הגעתי לסוף, פירושו שאי אפשר להתקדם יותר. אם אפשר להתקדם, לא ידעת על הסוף. כשאת מורה רוחני, את באה אליו, אומרת לו, אתה יכול להתקדם. אם הוא אומר לך כן, אתה אומר לו, תתקדם, כשתגיע לסוף, תסביר לי מה לעשות. אם עוד הגעת לסוף, מה אתה אומר לי, איפה הולכים לסוף? אולי בכלל זה מה... אולי הסוף שאתה מוביל אותו לשמש על הקרישים. ואם הוא אומר לך, אני לא יכול להתקדם, אתה גם אומר, אתה גם אומר, אתה לא הגעת לסוף. אם הוא אומר... גם אם הוא אומר לך, אני לא יכול להתקדם יותר, גם אז אתה אומר לך, אז לא הגעת לסוף. כי בסוף יש את שניהם. גם אתה לא מתקדם וגם מתקדם. כן, ואם הוא לא מבין מה אמרנו, אז גם זה בעיה. עכשיו בואי נתקדם. סתם, אם הוא לא מבין שום דבר, אז זה עוד יותר טוב. טוב, בואי נתקדם. מה את רוצה? מה התחלה? להיות אותנטית. למה את רוצה להיות אותנטית? תגידי מה את עושה, דבר, עניינים. את רוצה להיות אותנטית? את חושבת שמה שאת אומרת עכשיו זה אותנטי? אז את אותנטית, אז מה הבעיה? זה הנה, את אותנטית. את חושבת שזה הרצון האותנטי שלך להיות אותנטית? הרצון האותנטי שלך? למה היא אומרת שהיא רוצה להיות אותנטית? היא רוצה בסוף משהו אחד. היא מבינה שאם היא תהיה אותנטית, אז אולי תגיד מה היא רוצה, אז אולי תקבל את זה. מה, אני רוצה להיות אותנטית. עכשיו היא יודעת שאם היא תגיד אני רוצה להיות אותנטית בשביל משהו, זה לא מספיק אותנטית. אז לא זה, אז אני אומרת, לא, אני אגיד שאני רוצה להיות אותנטי, והיא בכלל מתכוונת, אני לא רוצה להיות אותנטי, מה אכפת לי אם אני אותנטית, אכפת לי שאני אגיד מה אני רוצה להתקבל. בעצם זה שאומרת שהיא לא... בקיצור, בקורה מניפולטיבית. אז מה אני רוצה? לא, אני לא... אני באמת... המוח שלי מניפולטיבית. אז לפני כמה ש... לא אני בכלל. זה לא... זה המוח שלי. זה המוח שלי, זה השכל שלי. זה השכל שלא את? כן, אני בכלל לזה. מבחינתך מה שהשכל אומר עוד רגע, את מסירה אחריות מהשכל? מסירה אחריות מהדבר הזה. אז מה אכפת לך? ומי רוצה? לא רוצה את הדבר הזה. עוד יותר טוב. ומה את רוצה? ואני שם. ומה את רוצה? משהו אחר, שאני לא יודעת, זה חוסם לי את הלדעת. הספר, הדבר, מה שאני משקר את כל הזמן... תקשיבי, תקשיבי משהו. תעצרי, תעצרי, תקשיבי. אל תנסי לרמות את עצמך. זה לא עובד לך. יש דבר אחד שלא ניסית אותו, מה? מה שנולדת? לא לרמות עצמך. מה זה לא לרמות עצמך? לא יודע. זה לרמות את עצמך. זה לרמות את עצמך. להגיד דברים שאת לא בטוחה בהם. תקשיבי, נשאל אותך עוד פעם, מה את רוצה? עכשיו תקשיבי משהו, תקשיבי משהו. אם את אומרת, אני רוצה, ואת לא באמת רוצה את זה, זה נקרא שאת מרמת עצמך. מה כל כך קשה לך להבין? מה זה לרמות עצמך? מה את רוצה? אם רוצה פיפס, שאת לא באמת רוצה אותו, רימת עצמך. מה זה לרמות עצמך? לפי מה שאני אמרתי. מה זה אומר? לא רוצים מילה. לא. אמרתי משהו ספציפי. להגיד משהו שאני רוצה, ובעצם זה לא רצון שלך. שואלים אותך,
מה את רוצה? זה יכול. מה את באמת רוצה? אם את מעיזה להגיד, אני באמת רוצה להיות אותנטית. אני רוצה להיות הכל. אני רוצה להיות אלוהים. מה זה קשקוש הזה? עכשיו, זה לגיטימי, אבל אם את לא באמת רוצה את זה, את מה מגיע לך לקבל על הראש? את מה שיש לך עכשיו. זה בדיוק. את יודעת כמה חטאים עשית? את יודעת איזה עונש מגיע לך? מה שיש לך עכשיו זה מה שמגיע לך. את עשית גם הרבה מצוות, מגיע לך על זה שכר, בדיוק מה שיש לך עכשיו, רשות השקלול, רואה מגיע לה, הנה מה שעכשיו, זה מה שמגיע לך. שקלול אונליין. אוקיי. אונליין זה מסונכן, לפי כמה שאת פושעת, אתה צריך. אז סליחה, אני לא יודעת, אני לא יודעת. תקשיבי. אני לא יודעת. תקשיבי. אני מקווה שאת יודעת. תקשיבי רגע, תקשיבי, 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 תקשיבי. אני לא בטוחה שאני לא יודעת, אני לא יודעת. יפה, התקדמות. עכשיו תקשיבי. לא יודעת. תקשיבי טוב. תצמדי ללא יודעת הזה. תצמדי למקום הכי אמיתי שבך. אם המקום הכי אמיתי שבך זה לא יודעת, אז אל תוציא קשקושים מהפה, אני רוצה את הכל, רוצה את זה, אל תכנת ראשי, מי את עובדת? ואיך להתנהל בעולם, אם לא יודעת? את צריכה להתנהל בעולם. את צריכה להגיד את האמת. מה את רוצה? לא. יפה, בזה נגמר הדיון. לא אכפת לי מה יהיה, מה, לא מעניין כלום. זה מצחיק, זה מצחיק, זה מדהים, מדהים, זה מדהים, איך שכולם בסוף מגיעים את השאלה. ואיך נתנהל בעולם? איך נתנהלים בעולם? אלי מושג, גם אני לא יודע. רגע, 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 ואיך נתנהלים בעולם, את לא, איך נדע? ואיך היום נתנהלים בעולם? והיום, את יודעת איך נתנהל בעולם? אז מה זה משנה? כאילו יודעת. מישהו מחווים, אני זה וזה וזה, אז איך אני אתנהל? ואיך אתה מתנהל היום? היום אתה יודע למה אתה מתנהל. לפי מה אתה מקבל את ההחלטות היום? לפי השכל השקר. ולפי מה השכל מחליט? לפי גם כן דרך המושג איך הוא עובד. אז מה אתה... תקשיבי, תקשיבי, תקשיבי. לפני כמה שניות אמרת שאת שונאת אותו. אני שונאת אותו. אז מה אתה עושה? אני עשיתי ככה. נכון, אלף. אז תגידי במרכאות, כי לא שומעים את המרכאות. ביטחון. תקשיבי, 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 תקשיבי. בואי נתחיל מההתחלה. בואי נתחיל מההתחלה. מה את רוצה? לא יודעת? לא יודעת. עכשיו בואי נחדד. יש שני לא יודעת. יש... מה אני רוצה? לא יודעת. מה אתה רוצה? טוב לי, מה אתה רוצה? רע לי מה שאתה רוצה, מה אתה רוצה? כמו שמישהו אומר לך, מה אתה רוצה לאכול? לא יודע, מה אתה מציע? תביא, אין בעיה. זה לא יודע אחד. ויש, מה את רוצה? לא יודעת. אז הוא, רגע, רגע, אז הוא אומר לך, אני יכול להציע לך? אתה אומר, לא תציע. אז הוא מציע, לא, אני לא רוצה את זה, לא, אני לא רוצה את זה, לא, אני לא רוצה את זה, אבל מה את רוצה? לא יודעת. אבל טוב, את זה את רוצה? לא. את זה את רוצה? לא. אבל מה את רוצה? לא יודעת. יש אחד, מה אני מתכוון? יש אחד, מה אתה רוצה? לא יודע. זה נקרא רצון אינסוף. מה זה רצון אינסוף? רצון לא מוגדר. אני רוצה, אבל לא משהו מוגדר. יש לו מה שאתה רוצה. מדהים, מה אתה רוצה? זה מה שאתה רוצה מסתדר לי. יש אחד שאומר, אני לא יודע מה אני רוצה, הוא מתכוון להגיד, תקשיב, מאוד לא טוב לפה, ואין לי מושג איך להסביר לך מה אני רוצה. זה לא רוצה אחר. זה לא יודע מה אני רוצה אחר. מה הבנת? שיש שני מקומות שלא רוצה. לא יודע. אחד... לא יודע מה אני רוצה. לא יודע מה אני רוצה אחד, הוא לא יודע מה אני רוצה, כשהמבחן שלו הוא בעצם אם מישהו שואל אותו מה אתה רוצה, ואז הוא אומר... בוא נלך המציאות. המציאות נותן לך, תופק איתך על הראש בלוק. עכשיו שואלים אותך מה אתה רוצה, יש אחד שאומר, תראה, אני לא יודע אם אני קיים, לא יודע אם אני רוצה, ולא יודע מה אני רוצה. אין לי מושג אם אני קיים, אין לי מושג אם אני רוצה, אין לי מושג מה אני רוצה, כאילו... יש לך, בא לך, תעשה מה שבא לך. לא יודע, כאילו, אין לי מושג, לא, לא יודע. אולי, בא, לא יודע מה שמסתדר לך. אם יבוא לי לריב איתך, אני אריב איתך. למה? גם לא יודע, אני, לא יודע, אין לי מושג. אבל יש אחד,
לא, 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 לא רוצה את זה, לא רוצה. טוב, אז מה אתה רוצה? לא יודע. זה אחד אחר. זה שסובל וזה זה שנהנה. תסביר את זה מההתחלה. יש אחד שלא יודע מה הוא רוצה. הוא לא יודע מה הוא רוצה, גם הוא מקבל שתי סתירות טכני עכשיו, בוקסים, גופים, יעימו עליו בגדה. הוא אין לו מושג, הוא לא יודע. הוא לא שואלים אותו, אתה רוצה את העירייה הזאת, אתה רוצה את הכפה הזאת? הוא אומר, לא יודע. לא יודע. הוא לא, אם הורים לו כך בית, כך כסף, כך... כך מציב... אולי יקע, אולי לא יקע. אז מה הוא אומר? אבל אתה רוצה? אז הוא אומר, אני לא יודע. ויש לו יודע אחר, שאומר... לא, את זה אני לא רוצה. אני לא יודע מה אני רוצה, אבל את הלבנה על הראש אני לא רוצה. אז מציב לו עוד משהו, מה הוא עושה? ואז... אבל גם את זה אני לא רוצה. גם את זה. מה אתה רוצה? טוב, אתה נכנס לחנות. זה כמו דוגמה נגיד שאני נכנס לחנות. אומרים לך, אתה צריך לקבל מתנה. מה אתה רוצה? אומרים לו, אתה מה שאתה רוצה טוב לי. יש אחד אחר, אומרים לו, מה אתה רוצה? אומרים, תקשיב, שום דבר לא טוב לי, לא יודע מה אני רוצה. זה היפוך. טוב, מה אתה רוצה? תחליט. לא יודע מה אני רוצה, אבל לא את זה. זה מה שהוא יודע. אבל לא את זה. זה אומר שאני עדיין חווה שאני רוצה משהו, רק אני לא יודע לתת לך מה. עכשיו בואי נתחיל מההתחלה. מה את רוצה? לא יודעת. יפה. עכשיו, באיזה לא יודעת את נמצאת? אבל לא יודעת אפילו. לא יודעת מה אני רוצה, כל טוב בעיניי או רע בעיניי, זה באותו בינה, זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, לא יודעת מה אני רוצה, פירושו, תקשיב, אין לי מושג מה אני רוצה, אבל לא מתאים לסיפור הזה. וכמו נגיד מחלת האוהלים, מה אתה רוצה? אחד אומר, אני רוצה שיהיה ככה חוק כזה וכזה. אחד אומר, אני לא יודע מה אני רוצה, אבל אני יודע שאת זה אני לא רוצה. המצב הקם אני לא רוצה אותו. מה אני רוצה? לא יודע, אבל הקם אני לא רוצה אותו. מה שנקרא אלימינציה. סוף סוף. יפה, כי גם הם לא יודעים מה הם רוצים, לאחרות. אבל הם יודעים שהם לא רוצים את זה. זה אני לא רוצה. תחליף לי לצרה אחרת, תעבוד עליהם מכיוון אחר, סבבה. אז עכשיו אני אסביר מה שעד עכשיו, עד הבירור הזה איתך. רגע, וגם יכול להיות שאת 50% 50%. זה תמיד במינונים. מהיבט מסוים, אני לא יודעת מה אני רוצה, לא יודעת מה אני רוצה, מה שתעשה טוב, רע, מה שאתה רוצה. מהיבט מסוים, תראה, אני לא יודעת מה אני רוצה, אבל ממש לא מסתדר לי פה. יש את שניהם. עכשיו תתחיל לי את מההתחלה. מה את רוצה? האם את רוצה משהו? לא יודעת מה אתה רוצה. זה בשום שאלה? לא, בואי נדייק, אמרנו. תדייקי, תקשיבי, תהיה אותנטית עם עצמך. את באמת לא יודעת מה את רוצה. הכל מושלם לך, מבחינתך מה שקורה טוב לך, טוב לך, נראה לך באותו מידה. שום דבר שיכול, שום דבר שיקרה עכשיו בעולם לא יכול לשמח אותך. שום דבר שיקרה עכשיו בעולם לא יכול לעשות אותך.